בדרך לפני 20 שנה, אח שלי נסע לרבי, אז ביקשתי לשאול אותו שהייתי רוצה לבנות בית בשביל הרבי בכפר חב"ד. הוא קצת פחד, ואמרתי, תגיד שאני שאלתי. אז ביחיד הזה שואל את הרבי שאח שלי היה רוצה לבנות בית בשביל הרבי בכפר חב"ד. אז הרבי אומר, פוס ובוי נשתו פרמיר, הוא רוצה לבנות בית בשבילי, ארמון. במשך אלפי שנים מחכים יהודים למלך המשיח. לימוד התורה, קיום המצוות ומעשה הצדקה והחסד שעשו יהודים במשך אלפי שנות גלות, היו חדורים תמיד במטרה פנימית ועמוקה, שיגיע היום שבו יתגלה מלך המשיח ויגאל את עם ישראל ואת העולם כולו. וזכינו שלדורנו זה נשלח הרבי מלובביץ' מלך המשיח, אשר העמיד את נושא הגאולה מיום עלותו על כס הנשיאות, לא כמשאלת לב, אלא כעובדה קיימת המתרחשת בדורנו. פעולותיו במשך 50 שנות נשיאות הכינו את העולם כולו לרגע נשגב זה. הגדיל לעשות רב זושה ריבקין לכפר חב"ד, אשר בצעד חסר תקדים הכין תוכנית שלמה לבניית ארמון לרבי מלך המשיח. רעיון הארמון שעלה כבר לפני 20 שנה זכה להסכמתו ועידודו של הרבי שליטא. אנו נמצאים בתקופה מיוחדת בהיסטוריה היהודית שהמושגים גאולה ומשיח מתקבלים וחודרים במציאות העולם, וכעת נכנסים לשלב חסר תקדים שהציפייה למשיח אינה רק בממד הרוחני, באמונה, אלא הופכת להיות מוחשית באופן של ראייה גשמית ממש. לפני 20 שנה, בשנת תשל"ט, ביקש רב זושה ריבקין שיחיה מאחיו חיים עליו השלום, שכשיגיע ל-770 ישאל את הרבי בשמו האם יכול לבנות לרבי בית בכפר חב"ד. ביחידות ענה הרבי לרבי חיים, מה, בית בשבילי בכפר חב"ד? ארמון! אבל בינתיים לחכות. תשובת הרבי עוררה התרגשות רבה אצל רב זושה. כעבור המתנה של חצי שנה הולך רב זושה לאדריכל זאב מרגנית, שתכנן את בית הכנסת בית מנחם בכפר חב"ד, ומבקש ממנו שיכין סקיצה לארמון עבור הרבי מלך המשיח. רב זושה נוסע עם התוכנית שהכין האדריכל ל-770 לרבי, ומכניס פתק בו הוא כותב לרבי, הגעתי עם תוכנית בנייה, מבקש רשות מהרבי להתחיל לבנות את הארמון. הרבי עונה בפתק לרב זושה, נתקבל ותשועות חן, ולעת עתה לחכות עם הבנייה, ומצרף גם 10 מטבעות להצלחת התוכנית. במהלך השנים שבין תשל"ט ותשנ"ב, שואל רב זושה את הרבי שליטא עוד מספר פעמים בעניין בניית הארמון, אך תשובת הרבי הייתה, עדיין לחכות. בתשנ"ב נוסעת אשתו של רב זושה לכנס השלוחות ב-770. ביום בו נחתה גברת ריבקין ב-770, הייתה יחידות עם הרבי לכבוד יוד שבט. עברתי ביחידות אחרונה בסדר אנשים. מסרתי לרבי את הפתק שלי ושאלתי, בעלי זושה ריבקין מכפר חב"ד שואל אם אפשר כבר להתחיל לבנות לרבי את הארמון בכפר. הרבי ענה לי, כשנהרה על פניו, לשאול רב בארץ הקודש. גברת ריבקין מודיעה לבעלה את תשובת הרבי, ורב זושה ניגש לשאול את הרב אשכנזי, רבה של כפר חב"ד, בעניין בניית הארמון. תשובת הרב אשכנזי הייתה לעשות זאת בשמחה ולעשות הנחת אבן הפינה ושיהיה בהצלחה.
רב זושה מודיע לאשתו שנמצאת ב-770 את תשובת הרב אשכנזי ומבקש שתמסור זאת לרבי. נכון. ואת הדבר, ועוד הרב אשכנזי מסכים, ונחמח מהפין המתגרסים, אחי. נכון, וידה הרב דרור את הרגזוק. הרב אשכנזי, הרגזוק זושן. הרגזוק זושן, וידה את הרגזוק הזה, תשעון את זה בהצלחה רבה. אומן. בהצלחה. בחלוקת הדולרים מקבלת גברת ריבקין את ברכתו של הרבי להצלחה בבניית הארמון. השאלה שעלתה כעת היא, היכן לבנות את הארמון? רב זושה טס לרבי עם מפה אווירית של כפר חבד, ומבין שלושת המקומות שהוצאו לבניית הארמון, בחר הרבי את השטח של יד 770 בכפר חבד. בהתוועדות בשבת מקבל רב זושה משקה מהרבי שליטה להנחת אבן הפינה ומאחל לו שיהיה בהצלחה רבה ובשמחה. בפורים קטן תשנ"ב עושה רב זושה את הנחת אבן הפינה לארמון, ועל פי הוראתו של הרבי ללא פרסום גדול, ואף על פי כן מגיע קהל גדול לאירוע ההיסטורי הזה. ואומנם זכינו אשר אנו על ידי הסכמתו וברכתו של הרבי שליטה לעשות היום ולהניח היום את הבן הפינה לנחלתו הפרטית, נחלתו של כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א. ואומנם זה יהיה ביתו. באותו לילה מבקש הרבי באופן מיוחד לדעת מי היה נוכח באירוע, ומבקש לקבל בהקדם את צילומי התמונות והווידאו מהנחת אבן הפינה. כעבור חודש טס שוב רב זושה לרבי עם תוכניות מושלמות של הארמון, והרבי נותן הסכמה וברכה על התוכניות. באחד המכתבים כתב רב זושה לרבי שהציבור רוצה להשתתף בבניית הארמון, והרבי ענה, יכולים לקבל כסף מהציבור לבניית הארמון. בתשל"ח, כשסיים רב זושה לבנות את בית הכנסת בית מנחם בכפר חבד, נתן לו הרבי 1,800 דולרים עבור האנשים שהשתתפו במעמד וחתמו על קבלת המלכות של הרבי מלך המשיח. והרבי הוסיף, מהדולרים שישארו תעשה דברים טובים. לשאלת רב זושה בשנת תשנ"ב, האם יכול למכור דולרים אלו שנשארו מחנוכת בית הכנסת בית מנחם לטובת בניית הארמון ולהבטיח ברכות של הרבי לתורמים, ענה הרבי, אבל בסכום גדול.